שלום וברכה, ברוך השם כולם מדברים על עמירם בן אוליאל וכל הפרשה וההרשעה שלו וזה שהוא כבר 8 שנים בכלא. יש לי כמה מחשבות חשובות בעניין הזה שרציתי לשתף. אני רוצה לדבר גם על העינויים, גם על אם עמירם באמת ביצע את המעשה הזה, גם ביחס למדינת ישראל, גם ביחס למשפט במדינת ישראל ומשפט בכל העולם. אני חושב כמה תובנות שיש לי בכל הפרשייה הזאת חשובות מאוד. א', זה בעניין העינויים באופן כללי. האם מותר לענות בן אדם בחקירה? אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל לחשוב על זה שעם ישראל אמור להיות אור לגויים, וכולם מכירים את זה, גם מי שדתי, גם מי שלא דתי. כולם רוצים להיות דוגמה לכל העולם, ואנחנו חייבים להכיר שאין מדינה מפותחת, אין מדינה מערבית ואין דמוקרטיה שמותר לענות בן אדם בחקירה, ושעינויים בחקירה יכולים להיות קבילים בבית משפט. אין דבר כזה. בדקתי ונורא מעניין שלדוגמה בארצות הברית בשנת 1936, כלומר לפני 87 שנים, נכון? 87 שנים, היה מקרה שנרצח עיקר הלבן בדרום בארצות הברית, והמשטרה עצרו 3 שחורים והאשימה אותם ברצח. עכשיו היא רצתה שהם יודו, אז היא עינתה אותם, לא יודע כמה לתאר, אבל ממש עינתה אותם עינויים קשים, ואמרה להם להודות, וגם אמרה להם מה להודות, אם זה נשמע מוכר. ומה קרה? בעצם על סמך ההודעות שלהם העמידו אותם לדין וגזרו עליהם עונש מוות בתלייה. עכשיו הם ערערו על הגזר דין שלהם לבית משפט העליון. עכשיו אנחנו מדברים לפני 87 שנים בארצות הברית. בית המשפט העליון קבע בעצם בפסק דין תקדימי שגם פה אחד שהרשעה שמתבססת על עינויים היא לא קבילה. לא יכולת סמך להרשעה, וביטלה את גזר הדין שלהם, והם לא נהרגו בתלייה בסופו של דבר, ברוך השם. עכשיו, שאלתי את עצמי, אז איך יכול להיות, אם כבר לפני 87 שנים היה ברור לשופטים בארצות הברית, שכן, הם לא יהודים, הם לא ישראלים, אין להם את העבר המפואר של עם ישראל והתביעת צדק שיש לנו כבר טבועים בנו מזמן הנביאים. אז איך יכול להיות שהם כבר הגיעו למסקנה הפשוטה הזאת? היא גם נראה לי מסקנה שהיא די מתבקשת, שאסור לענות נחקרים, אסור לענות אף אחד. ועינויים זה דבר נגד הצלם אנוש שלנו, זה דבר נוראי. גם המענה מאבד את הצלם אנוש, וגם הגורם מעונה לאבד את הצלם אנוש, וצלם אלוקים. אנחנו נבראו בצלם אלוקים, ואיך אפשר? כן, גם חיות, אפילו החיות לא עושים דבר כזה, לענות ממש בן אדם בעינויים. וזה מוכר בכל העולם.
וגם אנחנו, זה צריך להיות מוכר. דרך אגב, הרי זה צריך להיות גם מהתורה, כתוב צדק צדק תרדוף. והצדק זה דבר חזק בתורה ובמשפט. למה כתוב פעמיים? אחד ההסברים הכי יפים שצריך לרדוף צדק בצדק. שאנחנו בוודאי רוצים לעשות צדק. אבל רק על ידי צדק, אי אפשר לעשות צדק על ידי פשע. אז גם פה אי אפשר לעשות צדק על ידי זה שאני מענה בן אדם, שאני עושה פשע, וככה עושה צדק. לא יכול להיות. אז אני שואל את עצמי, ואני שואל אותנו, אני שואל כולנו, איך יכול להיות שדבר כל כך, גם זה נראה כל כך הגיוני ובסיסי ומוסרי, גם הכירו בדבר הזה, אני אומר, בבית משפט העליון בארצות הברית לפני 86 שנה, אז למה בית משפט העליון שלנו לא מצליח, גם היום, גם עד עצם היום הזה להכיר דבר כזה פשוט. ואני מגיע למסקנה, המסקנה היחידה שאני מגיע אליה, זה שכל עם יש לו את הטבע שלו, כל עם יש לו את המסורת שלו, כל עם יש לו את המשפט שלו ואת הצדק שלו, יש גם צדק אוניברסלי, אבל גם כל עם בעצם צריך להיות מחובר לשורשים שלו. ואני מגיע למסקנה, זו המסקנה היחידה שאני מצליח, לתובנה היחידה שאני מצליח להוציא מהסיפור הזה, שבעצם אם יהודים ישראלים לא מחוברים לשורשים שלהם, לא מחוברים למורשת המשפטית שלהם, ולמורשת החוק שלהם, החוק שלנו, תורת משה, והתורה שלנו, שזה המורשת שלנו, שאבותינו הנחילו לנו, תורה ציווה לנו משה קהילת יעקב. אם אנחנו לא מחוברים למורשת שלנו, אז כנראה אנחנו מגיעים למקום כזה מעוות, למרות שהיינו אמורים להיות אור לגויים, אנחנו היינו אמורים להורות לגויים מה זה צדק אמיתי. אנחנו מגיעים למקום הפוך, אנחנו לא מצליחים לעשות צדק, ואנחנו מענים אנשים ומשלים את עצמנו שעל ידי זה אנחנו עושים צדק. זו הנקודה הראשונה שאני רוצה להעביר כאן, נקודה מאוד חשובה, שלא קשור דווקא לאמירם. כן? אמירם הוא דוגמה של נחקר שעינו אותו כדי לנסות להוציא ממנו הודעה או משהו שאולי הוא עשה, אולי הוא לא עשה, ואנחנו נדבר על זה יותר בהמשך, שכנראה הוא לא עשה, אבל העינויים האלה שנגד מוסר אנושי, נגד ההיגיון הפשוט, נגד החוק הבינלאומי, נגד החוק בישראל, ונגד כל צלם אנוש, צלם אלוקים שיש לנו, אם אנחנו לא מחוברים מספיק למסורת שלנו. ופה אנחנו מגיעים בעצם לכל המערכת המשפט בישראל, לכל המשפט בישראל. אנחנו צריכים להבין את הדבר הפשוט הזה, שהמסורת שלנו וההיגיון של היהודי והישראלי, הוא צריך להיות מבוסס על מסורת כמו בכל העם, כמו שבסין, הסינים צריכים להתגאות במורשת של החוק שלהם, ובארצות הברית הם צריכים להתגאות, ובצרפת, ובכל מדינה ומדינה, העם והמשפט והצדק שלו צריך להיות מבוסס על המסורת שלו, גם אנחנו. אלא אם לא, אנחנו מנותקים מהשורש שלנו, אנחנו מגיעים למקומות מעוותים. ואנחנו יודעים את זה, שזו בעיה שיש לנו. אהרן ברק, שהוא סמל של המשפט החילוני בישראל, וכן, כנראה המחוקק העליון, והמנחיל הדרך, הוא אמר שהוא מצטער, אבל לא למד, לא זכה ללמוד תלמוד, לא זכה ללמוד משפט עברי, משפט התורה, אז לא יכול להיות. חייב להיות שכל עורך דין וכל שופט בישראל, הוא חייב להכיר את המשפט העברי, את תורת משה, והתורה של עם ישראל, ורק ככה יש לנו סיכוי שיהיה לנו צדק אמיתי ומשפט אמיתי במדינת ישראל. אז זה העיוות הראשון שאנחנו פוגשים פה במשפט של עמירם בן אוליה. זה הדבר הראשון. והמקרה שקרה, כן, הרצח שקרה בכפר דומא של משפחת דוואבשה, זה התובנה הראשונה שאנחנו צריכים להגיע אליה, שיש עיוות עמוק בתוך המשפט הישראלי,
וזה בגלל שאנחנו מנותקים מהשורשים שלנו. השורשים שזה יש לנו, ואנחנו צריכים לחשוב על זה שנייה. יש לנו עבר מפואר, אולי הכי מפואר. יש לנו לפני 2000 שנה ו3,000 שנה כבר הנביאים שלנו והחכמים שלנו היו כבר במקום מוסרי גבוה מאוד, מאוד מאוד גבוה. כן, יותר גבוה ממה שאנחנו נמצאים כרגע במדינת ישראל. אז יש לנו עבר מפואר ואנחנו צריכים להתחבר לעבר שלנו. ועל ידי זה אנחנו נוכל להיות אור לגויים, אנחנו נוכל לא להיות מאחורי הגויים, כמו פה אנחנו 86, 87 שנים מאחוריהם. אנחנו אמורים להיות, אנחנו בעצם אלפי שנים לפניהם. ואם אנחנו נתחבר למורשת שלנו, אז אנחנו נזכה להיות האור הזה לגויים. אז זו הנקודה הראשונה, שעל עצם השימוש בעינויים ככלי חקירתי. עכשיו אנחנו צריכים לדבר על השימוש בעינויים, על ההודעה שבעצם שההודעה שעמירם מסר על בסיס העינויים האלה, בגלל העינויים, כן? וגם להסתכל על זה בעיניים של תורת ישראל, אוקיי? עמירם בעצם עבר חקירה של 17 ימים ללא עינויים, והם הוא שתק, ואז התחיל לענות אותו בעינויים קשים. מי שרוצה תיאורים אז אפשר לחפש, וזה לא בהכרח דבר שהוא נעים לשמוע, אבל בעינויים האלה הוא מסר גרסה, או כמה גרסאות, כן? שמע שהוא ביצע את הוא השליך בקבוק תבערה לבית של משפחת הוריו, שהגרסה שלו לא היו שמחים איתו, אז עינו אותו גם לאחר שהוא עושה את השחזור, גם הוא עושה שחזור, כן? הוא שחזר בתוך הכפר, הוא שחזר את מה שהוא עשה, ולא היו שמחים בשחזור, אז עינו אותו גם אחרי השחזור, כדי לנסות להוציא ממנו הודעה יותר טובה. אבל בסופו של דבר, על סמך זה שהוא הודע במעשה הזה, אז הוא הורשע למאסר עולם. כן? למרות שיש לו, כן, יש לו אישה, יש לו ילדה, עכשיו הוא יושב בכלא בבידוד. מדינת ישראל לא אפשרה לו, לא מאפשרת לו, כן, לא מאפשרת לו להוליד, הוא לא יכול להרחיב את המשפחה שלו, הוא נמצא בבידוד, הוא נמצא בעינויים עד היום הזה, כי הוא נמצא בעצם לבד 23 שעות ביממה בתוך תא קטן, 3 מטר. וכל זה על סמך ההודעה שהוא מסר בעקבות העינויים שהוא עבר. וכאן אנחנו צריכים לחזור למקורות שלנו, ובחז"ל יש כלל מאוד פשוט, אין אדם משים את עצמו רשע. מה זה אומר? בן אדם לא יכול להרשיע את עצמו. אי אפשר להרשיע בן אדם על סמך טענה שהוא, קודם כל יש בזה, על טענה שהוא עשה איזה חטא או פשע או, כן, איזה מעשה. ופה קודם כל יש פה אמירה ערכית, שבן אדם לא אמור להגיד שהוא רשע. כן? בן אדם אמור להאמין בעצמו שהוא טוב, שהוא בעצמו טוב. זה קודם כל אמירה מאוד יפה. אבל האמירה של חז"ל, וזה לפני אלפי שנים, חז"ל אמרו לנו את זה. כן, ועד היום במשפט הישראלי עוד לא הגענו לתובנה שלנו, זה בדיוק מה שאני אמרתי לפני כן, שבגלל שאנחנו לא מחוברים לשורשים שלנו, אנחנו מגיעים למקומות מעוותים, אם היינו מחוברים לשורשים שלנו, אז היו נפתרים לנו הרבה בעיות כבר מלכתחילה. אז פה, למה, אז בואו נעמיק בדבר הזה, אבל למה בן אדם, בדרך אגב, אנחנו נדבר על זה, אבל בעצם מה שחז"ל אמרו, הוא נתמך היום על ידי במחקרים, והרבה עבודה מאומצת שאנשים עשו בכל העולם, לנסות לזכות, וגם בישראל, לנסות לזכות אנשים שבטעות או בכוונה הרשיעו אותם,
בדברים שהם לא עשו. המקרה הכי מפורסם בישראל כנראה, היום זה רומן זדורוב, שהורשע הודה ברצח תאיר ראדה, זיכרונה לברכה. מקרה מאוד עצוב, ומי שלא מכיר את זה, צריך לקרוא על זה באינטרנט ולהבין את המקרה שקרה, ולהבין את העוול שיוצא מכל הסיפור הזה, שמסתמכים על ההודעה של הבן אדם במשהו שהוא לא בהכרח עשה. והוא הורשע גם למאסר עולם. והרבה אנשים מכירים את המקרה הזה, אולי כמעט כולם, ולאחרונה הוא זוכה מהאישום, אחרי הרבה שנים שהוא גם ישב בכלא. וזה מקרה אחד, ויש מאות מקרים כאלה, או אלפי מקרים כאלה, שכבר הצליחו להוכיח שאנשים שהודו במעשים בעצם לא עשו את המעשה הזה. ושוב אנחנו חוזרים, זה החכמים שלנו ידעו את זה לפני אלפי שנים. ומה ההיגיון פה ומה גילו במחקר? שפשוט יש אנשים שיש להם נטייה תחת לחץ, כן? דרך אגב, גם חז"ל אומרים, לא לדון בן אדם עד שתגיע למקומו. אז רובנו לא עמדנו בכלל במצבים האלה, במצבי הלחץ האלה, ועכשיו אנחנו לא מדברים על עינויים, אבל אנשים גם פשוט מהלחץ של החקירה, הלחץ של החוקרים, הרבה פעמים הודו במעשים שלא עשו, ולפי המחקר, לפעמים הבן אדם אפילו משתכנע שהוא עשה משהו שהוא עשה. עכשיו, קל וחומר שבן אדם עבר עינויים, שיש סיכוי גבוה, או אולי כמעט 100% סיכוי שהוא יודע במעשה שמנסים לייחס לו, מנסים להוציא ממנו הודעה על המעשה הזה, ולא רק זה, אלא עינויים, בגלל שזה פוגע כל כך עמוק, גם פיזי אבל גם נפשי, זה בעצם מוביל את הבן אדם למקום שהוא גם יכול להגיע למקום שהוא מאמין כבר שהוא ביצע את מה שמנסים להטמיע בתוך הנפש שלו שהוא ביצע את המעשה הזה, אז הוא כבר מגיע למקום שמגיע לתובנה שהוא כנראה ביצע את המעשה הזה. אז הכל זה מחקרים, ולא רק מחקרים, אלא עובדות, מקרים שקרו. אז עכשיו, בהלכה היהודית, שוב, זה משהו שהבאנו כבר בעם היהודי, בעם ישראל, הבאנו את זה כבר לפני אלפי שנים. והרמב"ם לדוגמה, אומר, למה חז"ל אמרו אין אדם משים את עצמו רשע? הוא אומר, בגלל משוגעים שיגידו שהם ביצעו פשעים שלא ביצעו. כן? זה גם קורה, זה גם קרה, זה גם קורה. יש אנשים כאלה, אבל בוודאי גם מישהו שעינו אותו, הוא מגיע למקום הזה, גם אם הוא מלכתחילה לא היה משוגע. ברגע שעינו אותו שוב, זה משבש לו את כל הנפש שלו, את כל היכולת שלו לחשוב בצורה רציונלית, וכל השלימות, כן, האגו שלו, והוא מגיע למקום שהוא כן משוגע, והוא מודה כן, דרך אגב אפשר לחשוב על כל מיני סברות, הרי בן אדם שבאמצע עינויים, אז בוודאי הוא רוצה שהם יפסיקו, וכנראה הוא יכול להגיע לסברה שאני יודע עכשיו, ואחרי זה אני אחיש את זה, כן, שזה בדיוק מה שקרה במקרה שלנו עם אמירם, כי אתה כרגע מרגיש שאתה צריך לבחור בין מוות לבין ההודעה. ואני חושב שרובנו, או כמעט כולנו, היו מודים במקרה הזה, כי אנחנו רוצים לשרוד, הרצון לשרוד היא הרצון הכי חזק שלנו. ולכן מאוד פשוט להבין במקרה של אמירם, למה הוא הודה במעשה הזה. וכמו שכולם אומרים, וכל אחד שיש לו היגיון יכול להבין, זה לא משנה אם עכשיו הוא הודה באמצע עינויים, או הודה 36 שעות לאחר עינויים, שזה מה שגם קרה פה, אם הוא ביצע שחזור
באמצע עינויים צריך שחזור אחרי עינויים, ושאיום העינויים הוא מרחף מעליו, ורואים את זה בבירור גם בחקירה שלו, של עמירם, שבעצם המענה שלו, שמעתי ביטוי שהוא מזעזע, אבל האינקוויזיטור שלו, כן? הבן אדם שמענה אותו, אומר לו, תקשיב, אתה זוכר שהוא לא רוצה לשתף פעולה, הוא לא רוצה להודות. שוב, אומר לו, תקשיב, אתה זוכר מה היה, כדאי לך להודות, אנחנו לא רוצים לחזור אחורה, ואחרי זה רואים בשחזור, בסרטון, כולם יכולים לראות חלק מהשחזור ביוטיוב, ורואים את הקטע הזה, שהבן אדם הזה, קשה לי להזכיר את שמו, כי אני מרגיש שזה, קשה לי מאוד, כאילו, אני חושב אני רוצה להגיד משהו חריף, אבל עמירם היום יושב בכלא, אבל בעצם מי שצריך לשבת בכלא זה כל מי שביצע נגדו את הפשע הזה, מהחוקרים שלו בשב"כ, החוקרים שלו במשטרה, עד הפרקליטים שאפשרו את העינויים, שהגישו נגדו כתב אישום, ועד השופטים ששלחו אותו לכלא כבר ל8 שנים. אלו האנשים שצריכים לשבת בכלא. צריך להגיד את זה, אנחנו רוצים צדק בעם ישראל. אנחנו רוצים שיהיה לנו מדינה שמבוססת על צדק, שמבוססת על משפט אמיתי, שמבוססת על התורה שלנו והמסורת שלנו. ומי שמבצע פשעים נגד העם ונגד אנשים, הם צריכים לשבת בכלא. אז פה החוקר הזה, אני לא רוצה להגיד את שמו, כולם יודעים את שמו, אפשר לראות בסרט, ובשחזור הוא יושב ברכב, הוא שוב לא רוצה לשתף פעולה. ואם אפשר להבין, אם לא רוצה לשתף פעולה, הוא לא רוצה להודות במשהו שהוא לא עשה, כן? ואומר לו, כמו שדיברנו, כן? וגם יש שם קטע שעצרו אחרי זה עצרו את ההקלטה, אפשר לדמיין מה נאמר לו בדקות האלה. אז שוב, חז"ל אמרו, אין אדם משיא את עצמו רשע. דיברנו על זה שחז"ל כבר הבינו לפני אלפי שנים שההודאה שמבוססת, קודם כל בלי קשר לעינויים, בן אדם לא יכול להגיד על עצמו שהוא עשה פשע, אבל אי אפשר להסתמך על זה להרשיע בן אדם. ורואים את זה היום בהרבה מקרים, שאנשים אמרו הודאת שווא. קל וחומר, קל וחומר, קל וחומר. שעינו את הבן אדם, אין שום אפשרות להסתמך על ההודעה הזאת, היא שווה. קליפת השום זה הביטוי ששמעתי גם מרב דרוקמן. ההודעה הזאת, ואני חושב שגם רבי אבינר השתמש בביטוי הזה, אין שום, הדבר הזה לא שווה כלום, כי כל אחד מאיתנו, כמעט, כנראה 99.99% מאיתנו, שהיינו יושבים בחדר חקירות, והיו מענים אותנו במכות רצח, בזמן ממושך, והיינו מרגישים שאנחנו בעצם בדרך למות, ואני מניח שגם החוקרים אומרים דברים כאלה, וזה הרגשה שהם רוצים לתת לבן אדם, כי הם רוצים שהוא יודע, נכון? זה כל המטרה שלהם. ואחד מהסברות גם לדעתי, אני לא יודע אם זה סברה של חז"ל, אבל אחד מהסברות ששוב מי שאמון על הצדק בית המשפט העליון היה צריך להגיד, והוא למרות שהוא היה צריך להגיד, והוא כותב שהוא היה צריך להגיד, אבל הוא לא אומר, והוא לא שומר על הצדק, בית הגבוה לצדק, בית המשפט הגבוה לצדק לא שומר על הצדק, זה שברגע שאמרתי שאני מכשיר הודעה של בן אדם, על סמך עינויים שהוא עבר, אז עכשיו אמרתי לחוקרים, בכבוד, יש לכם כלי חקירה, אתם יכולים להשתמש בו, כי אני לא מעניש אותך. קודם כל, אתה לא, איפה החוקרים האלה? הם כולם בעבודה שלהם, כולם יש להם פנסיות, כן, ממדינת ישראל. ועשית את העבודה שלך, בוודאי לחוקר, יש אינטרס להביא תוצאות, נכון? זה העבודה שלו, כל אחד רוצה לבצע את העבודה שלו. גם בלי קשר, בן אדם טוב, לא טוב, לא משנה. כל ישראל, אנחנו רוצים להבין שכל
כל יהודי וכל ישראלי הוא בן אדם טוב, כן? אז הוא רוצה לעשות את העבודה שלו, אבל ברגע שאמרתי לו שאם אתה מענה את הבן אדם ומביא אותו, ולא רק מענה, גם אם אתה לוחץ עליו, מביא אותו להודות בפשע, אז עשית את העבודה שלך, אתה מקבל וי, אתה מקבל ציון עובר, ציון מצליח, הצלחת, ביצעת את העבודה שלך, הצד היותר טוב. אז זה בדיוק הסכנה שבית המשפט הגבוה לצדק היה צריך להגיד פה, במקרה של אמירם, בין אם אמירם עשה את זה, בין אם הוא לא עשה את זה, זה לא משנה. בית המשפט הגבוה לצדק היה חייב להגיד שמגיע לאמירם הגנה מן הצדק, כדי שיהיה צדק בעם ישראל, כדי שלא יענו אנשים, כדי שלא יפעילו לחץ יתר על בן אדם להודות במשהו שלא עשה. אז פה היה צריך להיות אמירה חד משמעית של השופטים שלנו. ועכשיו אנחנו חוזרים שוב לנקודה הראשונה, ברגע שהשופטים שלנו, כן, ואני אומר, כמה שופטים היו פה? 3 שופטים בכירים בערכאה ראשונה, אחרי זה עוד 3 שופטים בבית המשפט, אחרי זה הנשיאה של בית המשפט העליון בעצמה, אז 7 שופטים, האנשים שאמורים להיות, כן, אמונים על הצדק שלנו, ועל המשפט שלנו, של עם ישראל, איך הם מגיעים לעיוות כזה, שאפשר לשלוח בן אדם למאסר עולם, על סמך הודעה שהוא מסר בתנאים הכי הזויים והכי קשים שאנחנו יכולים לדמיין, ועל סמך זה להגיד שהבן אדם הזה בטוח עשה, מעבר לכל ספק ביצע את המעשה הזה, כן? מעבר לכל ספק. רק בעיקר כמעט 99% על סמך ההודעה שלו. ולהכשיר את כל הפשעים שיבואו אחרי זה, חס ושלום, שלא יהיו עוד דברים כאלה, אבל בעצם אני נתתי לזה הכשר עכשיו, אמרתי שאפשר, זה אפשרי, אם טענו, אז זה אפשרי ככה להרשיע אנשים, זה עיוות נוראי של צדק, ושוב, אז אנחנו חייבים להבין שבלי שאנחנו מחוברים למסורת שלנו, בלי כל עורכי דין וכל השופטים יהיו מחויבים בלימודים שלהם, לא רק ללמוד את המשפט האנגלי והמשפט כן, אני לא יודע, כל מיני משפטים שהם לא מהמסורת שלנו, בלי שהם יכולים גם ללמוד, לפחות גם ללמוד את המשפט שלנו, גם ללמוד את התורה שלנו, כן, כחלק מההבנה של המסורת המשפטית המפוארת שיש לנו, אנחנו העם כנראה עם המסורת המשפטית הכי מפוארת, כן, הרי לפני 1000 שנים כבר היינו דנים בישיבות ולומדים בעומק, כן, בישיבות בארץ ישראל, בישיבות בבבל. לומדים לעומק ומתווכחים בעומק על דיני נפשות ודיני ממונות וכל הדברים האלה. אז יש לנו מסורת מפוארת ואנחנו חייבים ללמוד את זה. והמסורת שלנו היא גם מבוססת על רוח הקודש, כן, על הקשר שלנו עם האין סוף. אז אנחנו צריכים להיות אור לגויים, כמו שאמרנו לפני כן. טוב, זה שני הנקודות הראשונות שרציתי להגיד. א', שהמשפט שלנו חייבת להיות קשורה לתורה, אחרת אנחנו מגיעים לעיוותים נוראים, כמו במקרה שלנו. וב', שהתורה הבינה כבר שבן אדם בכלל לא יכול להרשיע את עצמו, קל וחומר אם ירשו אותו בעינויים. עכשיו, אני רוצה להגיע יותר למקרה שלנו, למקרה של אמירם, וזכיתי גם להכיר אותו לפני שהוא לצערנו נשלח למאסר, אבל קצת לחשוב, כי הרי גם למרות כל מה שאמרתי, אני בטוח שיש אנשים שעדיין אומרים לעצמם, אוקיי, אבל אולי אמירם באמת עשה את זה, אז נגיע לו, כאילו, כן. כן, אני חושב שיש בזה כן, איזו הרגשה שאפשר להרגיש ככה, למרות שאוקיי, אתה צודק כל מה שאתה אומר, יהודה לב, אתה צודק בכל מה שאתה אומר, נכון, אנחנו חייבים מחוברים לתורה, אנחנו חייבים למנוע עינויים, וזה לא צדק, אבל בכל זאת הוא הודע בזה, וכן, וטוענים שהוא ידע דברים, כן, אני רוצה להגיד על זה מילה קודם כל, על הפרטים המוכמנים, אוקיי, ככה זה
דבר חשוב מאוד שטוענים נכון, זה לא רק ההודעה שלו, אלא יש פה פרטים שהוא ידע, שאף אחד אחר לא היה יכול לדעת, כן? פשוט צריך לחשוב על זה טיפה, האם זה הגיוני, הפרטים המוכמנים האלו, ואני רוצה קודם ללכת אחורה, למקרה שזה חשוב בעניין הזה, כי שוב, כמו שאמרנו, המון אנשים הרשיעו אותם על סמך הודעות, ולא רק הודעות, אלא גם פרטים מוכמנים, אוקיי? גם כמו רומן זדורוב, גם שם היו פרטים מוכמנים, כן? שטענו שהוא ידע דברים וכולי, אבל יש מקרה אחר יותר חשוב. יש את המקרה של הרצח אולג שייחט, זיכרונו לברכה. הוא היה חייל, הוא נרצח בפיגוע טרור בשנת 2003, ובמקרה הזה היו ערבים שהודו ברצח שלו, בשב"כ. ודרך אגב, שם היה, אנחנו רואים פה עוד סברה למה בן אדם לא יכול להשאיר את עצמו, כי שם היה קטע שכנראה אחד מהערבים האלה, הוא בעצם הלשין על אנשים אחרים, שהוא אמר שאני עשיתי את זה ביחד עם אחרים, כי הוא היה בריב איתם, אז זה עוד סברה, שוב פעם, למה בן אדם לא יכול להשאיר את עצמו, כי יש לו איזה אינטרס בדבר הזה, כנראה, כי הבן אדם בדרך כלל, כן, זה לא הגיוני שבן אדם יגיד שהוא עשה פשע, נכון? אז ומה חשוב שם? פרטים מוכמנים, דיברנו על פרטים מוכמנים. וכאן אנחנו צריכים להבין מה זה פרטים מוכמנים ואיך זה יכול לעבוד בחקירות, ולמה זה, אי אפשר להסתמך על הדבר הזה. כי שלושה האלה, בסוף היו שלושה ערבים שהאשימו אותם, אבל בסוף דבר הסתבר שזה בכלל לא קשור אליהם, למרות שהם ידעו. הם הודו שהם עשו את זה, אבל לא היה קשור אליהם. בסוף מצאו את המחבלים האמיתיים, ולא היו אלה, ושחררו את האנשים האלה הביתה. אבל מה קרה? שמה היו פרטים מוכמנים, כן? מה ידעו? לדוגמה, היה שם פרט שהחייל, אחרי שהרגו אותו, לצערנו, לא עלינו, הפשיטו אותו, חוץ מהנעליים שלו. כאילו, אחרי שמצאו את הגופה, לא עלינו, מצאו את הדבר הזה שהיו לו נעליים עדיין. אז שאלו אותה, אז סגן השב"כ מתאר, אחרי זה, בזיכרונות שלו, הוא תיאר מה היה שם. ויש לנו עכשיו הצצה לתוך החקירה, ולתוך הדבר הזה, הפרטים המוכמנים, ומה קרה שם? שאמרו למחבלים, לא היו מחבלים, לערבים האלה, אמרו להם, השארתם איזה פרט לבוש על מי שרצחתם, אז אמרו, החוצה. אמרו, לא חוצה, משהו אחר, מכנסיים, לא מכנסיים, משהו אחר. אז סוף, אמרו נעליים, כן. אז עכשיו, זה סגן השב"כ סיפר לך את הסיפור הזה. סיפר מה קרה שם, ואיך הגיעו לפרט המוכמן הזה. אז אנחנו צריכים להבין, שמספרים לך על אמירם, שהוא ידע פרטים מוכמנים, קודם כל, קשה מאוד, אנחנו יודעים את זה לא רק מאמירם, אלא מכל הסיפור הזה של פרטים מוכמנים, שא' מאוד מאוד קל לחוקר, להשתיל את הפרט הזה אצל הנחקר, או בכוונה, או שלא בכוונה. או שהוא בכוונה, כמו בסיפור שדיברנו עכשיו, רוצה להפליל אותו, אז הוא מוביל אותו להגיד את הפרט המוכמן, או שהוא השתיל בלא בכוונה, כן? במהלך המאות שעות חקירה שעברו, עשרות שעות, 100 שעות, משהו כזה, כן? בטעות הוא השתיל את הפרט הזה, אצל הפרט שהוא ידע, בטעות הוביל את הנחקר להגיד את הפרט הזה. אני חושב שפה יש הפרטים שאני מכיר, לדוגמה, שאמירם בשחזור אמר שהזזתי את הרשת בחלום. וזה פרט מוכמן כי טוענים שבכלל לא היה שם כבר רשת, הוא נשרף. עכשיו אני שואל את עצמי, אוקיי, זה מעניין, כן? מעניין, אבל בעולם שלנו היום, נראה לי כמעט בכל מדינה, לרוב החלונות יש רשת. כן? יושב פה מול החלון שיש רשת. בן אדם אמר שהוא הזיז את הרשת, אפשר על סמך דבר כזה לשלוח אותו למאסר עולם, להפריד אותו מאשתו
בת שלו לכל החיים, לשים אותו בידוד. על סמך דבר כזה, אנחנו אמורים להוכיח מעבר לכל ספק שהוא זרק את הבקבוק תבערה, כן? זה שהוא אמר שבחלון היה רשת, אני מנסה להבין אם זה באמת, אם באמת בן אדם עם היגיון בריא, הוא מדבר עכשיו על, כן, במיוחד שופט. האם הוא יכול להגיד שזה דבר שמצדיק מאסר עולם לבן אדם? אני שואל ברצינות. גם הוא פרט מוכמן, השני ששמעתי שהוא זרק את הבקבוק ונשבר בחלון, וחלק נפל פנים. שוב, זה נשמע דבר די טריוויאלי, להגיד שעל סמך דבר כזה בטוח הבן אדם הזה עשה, במיוחד לאור מה שאמרנו לפני כן, שהפרטים האלה, כמו שבמקרה של החייל שנרצח, כן, אולג שייכת, זיכרונו לברכה, שגם שם אמרנו שהיו פרטים מוכמנים. גם עם תאיר ראדה, זיכרונו לברכה, ובסוף גילו שזה לא האנשים שרצחו. הדבר הזה מאוד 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 קשה. הפרטים כאלה כל כך טריוויאליים, שהם לא מאוד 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 מיוחדים להגיד שעל סמך זה לשלוח בן אדם למאסר עולם. אבל אני רוצה להתעמק עוד קצת פה, במשהו שאני לא שמעתי מספיק אנשים שאומרים את הדבר הזה. והרבה אנשים אומרים, אתה שומע הרבה אנשים בעולם, כן, בוולט, בעולם כן, ישראלים שקשה להם, דרך אגב, אחד מהבעיות, שאין לנו מספיק אחדות בעם ישראל, ויש בן אדם כמוני עם פאות, כמו אמירה, ברוך השם, ולא תמיד אני מרגיש שייכות, ואם אני לא מרגיש שייכות לבן אדם השני, הרבה יותר קל לי להרשיע, כן, להגיד, תקשיב, הוא רצח, הוא זרק את הבקבוק תבערה, כן, אבל צריך לחשוב בראש פתוח, כן, ושוב אני אומר, צריך להיות מחובר לשורשים שלנו, ולחשוב על המקרה פה. אוקיי, אמרנו כבר שההודעה של המר"ם בעיקרון היה צריך להיות פסול, לא היה צריך בכלל להיות מלכתחילה, כי לא היו צריכים לענות אותו, וגם אחרי שינו אותו היה צריך להיות פסול. אבל בוא נגיד שנייה שאוקיי, הוא הודע, הוא שחזר, כן? אוקיי, בסדר. עכשיו אז שוב, זה משהו שאנחנו לא יכולים לדעת אם זה אמת או לא. דרך אגב, כמו שאמר לפני כן, לא בטוח שעמירם לא יכול לדעת אם זה אמת או לא. כי אם במהלך עינויים הוא עבר, השתבש לזהות הפנימית והזיכרון וכו', לא בטוח שהוא עצמו יודע אם הוא ביצע או לא ביצע. באמת, אני צריך להבין שזה דבר חמור מאוד. אבל בואו נשים את זה בצד אחד. יש לנו את ההודעה, השחזור, צד אחד. צד שני, יש באמת עובדות שהתגלו בדומא, בחקירת הפרשייה בדומא. מה הם העובדות האלה? כלומר, אלו עובדות ידועות, עובדות. זה דברים שאנחנו יודעים בטוח. ההודעה של עמירם זה לא כל כך בטוח. כי שוב אמרנו, לא היה צריך להיות מלכתחילה, לא ברור שהוא אמיתי. כלומר, מאוד, מאוד לא ברור שהוא אמיתי, מאוד מסתבר שהוא לא אמיתי, אבל בסדר, יש איזו הודעה. מצד שני, יש דברים שאנחנו באמת יודעים, אנחנו עובדות דברים אחרים שידועים לנו, אוקיי? אז בואו נדבר עליהם שנייה, ואז נסתכל על זה לעומת זה. ויש פה כמה דברים מאוד מאוד חשובים. הדבר הכי חשוב בעיניי זה עדויות של האנשים שהיו שם, שזה נשמע שגם לא מספיק בדקנו בכלל, לא מספיק בדקנו שם בכפר, עם כל האנשים שם, מה הם שמעו, אבל חלק חקרו את העד הראשי שם היה, שהם אברהים דוואבשה, שהוא קרוב משפחה של אלה שנהרגו, ההורים והתינוק שנהרגו שם, והוא סיפר כמה פעמים, וגם המשטרה, שהוא יצא מהבית, ראה שני אנשים עומדים על ההורים מחוץ לבית, כאילו בית בוער וההורים שרופים ושני אנשים
עומדים עליהם, מוודאים שהם מתו, ואז הוא בורח בעצם. אבל הוא מתאר את זה במשטרה, אוקיי? בעניין הזה של כמות האנשים, גם הילד של המשפחה, אחמד, אם אני לא טועה, דוואבשה, שהוא היה בן 5, הוא גם תיאר בחדשות את מה שעבר עליו, והוא גם מתאר יותר מבן אדם אחד. מעבר לזה, הכתובות, גרפיטי, אתה יכול להסתכל יש מלא צילומים שלהם, וגם בשחזור רואים אותם בסרטון, יש 2 כתובות, ורואים בבירור, כל בר דעת יכול לראות בבירור, שהכתובות לא נראות אותו דבר, הן לא אותו כתב, זה כתב אחר. במיוחד תסתכל על זה בעצמך, תסתכל על המם, המם אחד זה בעצם ישר כזה, המם שני זה עם קווים מוגלים, כלומר, זה נראה מאוד בבירור שהכתובות הן 2 אנשים שונים כתבו אותם, לא רק זה, אלא גם התוכן כתובות. הכתובת אחת זה נקמה עם מגן דוד, כתובת אחת זה יחי המלך המשיח עם כתר. גם התוכן, כי הרי יחי המלך המשיח זה לכאורה משהו קשור לחב"ד אולי, כן, זה סוג של אמירה שהיא לא רגילה לסביבה של המתנחלים, הוא לא כל כך מוכר שם, כזה ביטוי יחי המלך המשיח, ונקמה זה יותר הביטוי הרגיל שיש בתג מחיר, בוא נגיד, אם זה, כן, כלומר, הכתובות אין להם אותו תוכן ואין להם אותו כתב, אז זה נראה בבירור, זה נראה בוודאות כמעט גמורה, שזה 2 אנשים כתבו אותם, ועכשיו זה מתחבר גם לעדות של הילד, אחמד, וגם לאברהים, הקרוב משפחה. כלומר, יש לנו פה כבר, וגם יש איזו טענה שהייתה תצפית של צה"ל, שגם הם ראו יותר, הם ראו כמה אנשים שיצאו, אז יש לנו כאן אוסף של עובדות שיותר מבן אדם ביצע את מה שהיה שם. אז בואו נסתכל שוב, נסתכל על זה צד אחד. צד שני, עמירם, ההודעה שלו, שספק אם זה אמיתי, ספק גדול, אבל מה אנחנו רואים? זה סותר את העובדות. עמירם סיפר שהוא עשה את הכל לבד, כן, א', ב', כן, הוא סותר גם את הסיפור של המקרה עצמו, כי הוא אמר שהוא זרק את בקבוק וברח, ולעומת זה אברהים מתאר שהוא רואה את האנשים עומדים על ההורים של משפחת דוואבשה. אז מה שנראה לנו יותר עובדות, לא הודעות שנתנו תחת עינויים, לא מסתדר עם ההודעה שניתנה תחת עינויים, ושוב שווה לכאורה קליפת השום. אז שוב, אז פה יש לי פה עוד כמה דברים שדבר עליהם, אבל מה שאני מנסה להגיד, שבלי קשר למה שאתה חושב על כל מה שדיברנו לפני כן, בלי קשר לדעה שלך על עינויים, בלי קשר לדעה שלך על התורה הקדושה ועל אין אדם משים את עצמו רשע והודעה שניתנה תחת עינויים. ההודעה לא תואמת את הממצאים, אז קשה להאמין שההודעה הזאת היא אמיתית. אלא איזה עוד עובדות היו לנו שם? עוד כמה. גם השב"כ גם גילו שהיה שם רכב, וחיפשו את הרכב הזה, ואפילו מי שלא יודע, אני גם מכיר את הבן אדם מכוכב השחר, שחשבו שזה הרכב שלו, וגם הוא חקרו אותו בחקירות מאוד אינטנסיביות, ובעצם עשו לו עוול ושברו את רוחו גם. בן אדם שאמרו שאולי זה הרכב שלו, בכלל לא קשור לשום דבר שקרה, אז חיפשו את הרכב הזה, חיפשו גם, מצאו את
בעצם כלומר את ההטבעה של הצמיגים, כן, וזה, חיפשו, ראו את הרכב הזה במצלמות, שהוא הגיע למשפחת דוואבשה, ומה מסתבר? עמירם בהודעה שלו, מספר שהוא הגיע ברגל, ויצא ברגל. שוב, ההודעה, כן, כל הזמן אפשר להגיד יותר מפוברקת, ההודעה שניתנה כדי לצאת מהעינויים, היא לא מסתדרת שוב עם העובדות שידועות על מה שהיה בדומא. ושוב, כמו שאמרנו לפני כן, לכן השב"כ מכניס את עמירם לעוד סדרת עינויים אחרי השחזור שלו, כי השחזור שלו וההודעות שלו לא מתאימות שוב לעובדות שהחוקרים גילו בשטח. גם גילו עקבות נעליים והן לא תואמות לעמירם. גם, שוב, זה דברים, עובדות, זה לא הודעה מפוברקת. גם אשתו של עמירם מספרת, גם א', שהם לא אנשים של תג מחיר, הם מתנחלים, הם גרו בשטחים, והם מאמינים בשלמות הארץ וכולי, אבל היא אומרת בפירוש שהם לא האמינו בפגיעה בערבים או משהו כזה. א', וב' היא אומרת שבלילה, באותו לילה, ישנה ביחד עם עמירם כל הלילה. אז נכון שאתה יכול להגיד, אתה יכול לטעון שאולי היא לא דוברת אמת, אבל שוב, היא נותנת את התיאור הזה לא תחת לחץ פיזי מתון, או תחת עינויים. היא אומרת מה שהיה ואיך הם היו. עמירם, מה שהוא סיפר, שוב, השאלה, שוב, אתה מסתכל על המכלול של העובדות של המקרה, וכל התיאורים, כל העדויות שיש לנו, שניתנו מרצונם חופשי, לעומת ההודעה שנגבתה בעינויים, ואתה רואה שההודעה בכלל לא מסתדרת עם כל העובדות שאנחנו מכירים. אז סך הכל, אני מקווה שלא שכחתי משהו, אבל יכול להיות שיש עוד, אני מניח שיש גם עוד דברים שאפשר להסתכל וללמוד על המקרה הזה וכולי, אבל שוב, אז מה שחשוב פה, גם אם אתה חושב שאפשר להוציא מבן אדם הודעה בעינויים, שזה, שוב, זה לא מסתדר עם ההיגיון, זה לא מסתדר עם ההלכה היהודית, לא מסתדר עם התקנות של בית המשפט העליון בעצמו בישראל. אבל גם אם אתה רוצה לקבל את ההודעה הזאת, היא לא מסתדרת עם כל העובדות שידועות לנו על השריפה של משפחת דוואבשה בדומא שקרתה. ולכן, שוב, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שוב, אז איך יכול להיות ש7 שופטים הרשיעו עמירם? ושוב אני חוזר, שאני יכול להבין את זה רק אם אנחנו מבינים שיהודים וישראלים שלא מחוברים לשורשים שלהם מגיעים לעיוות דין, הם לא מגיעים לדין האמיתי, הם לא דנים דין אמת לאמיתו. וכאן אני רוצה להגיע אז קודם כל, דרך אגב, אנחנו חייבים להגיד שכן, כל אחד ואחד צריך להתפלל למען עמירם, וצריך לפעול למען שחרורו. כל מה שהוא יכול לעשות, כי אסור שיהיו עוולות כאלה בעם ישראל. אנחנו חייבים להיות אור לגויים. אנחנו חייבים להיות המערכת המשפט הכי מתוקנת, והמוסר הכי גבוה. ופה אני רוצה להגיע לנקודה האחרונה. מוסר. היום בעם ישראל יש הרבה פירוט, לצערנו. יש הרבה, בעיקר מלובה על ידי התקשורת, שכל הזמן רוצה להפריד בינינו, לצערנו, כי זה טבע של התקשורת, גם להגיד כל הזמן את הדברים הכי הזויים וכי מפרכים המקרים הכי זה, ומה שמעניין את הבן אדם. אבל אנחנו בעם ישראל צריכים להיות מאוחדים. אז איך אנחנו מגיעים למקום הזה? ואיך זה קשור למוסר ולצדק? ולא רק זה, אלא אנחנו יודעים, הנביאים שלנו אמרו, לדוגמה, והשיבה שופטייך כבראשונה,
ביועצייך כבתחילה, כן, שאנחנו צריכים לחזור לשופטים האמיתיים, לא רק זרמו ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, שגם הגאולה שלנו, והגאולה במשמעות, גם יכול להיות הגאולה של החברה הישראלית, כן, איך אנחנו מגואלים את החברה הישראלית שנמצא במקום מאוד קשה ומפורט. וגם כמו שאני אומר פה, גם אנחנו חושבים בהיגיון בריא, מגיעים למסקנה שעמירם לא היה צריך בכלל להיות מעונה מלכתחילה, הכל היה צריך להסתיים, כן, גם אם השב"כ חשבו שאולי הוא עשה את זה, אז היה צריך להסתיים שם, הוא לא שיתף פעולה, ואין שום ראייה נגדו, אין מה לעשות, גם אם אתה חושב שהוא אשם, אנחנו צריכים משפט, צריכים צדק בעם ישראל. זה היה צריך להסתיים שם לפני 8 שנים. אבל גם אם אתה חושב שלא, אנחנו הוכחנו, איך אנחנו מגיעים יותר למקום של אחדות, ואיך אנחנו, וזה מתבטא מאוד חזק פה, בנקודה יש עוד נקודה שלא הזכרתי, מנסים להבין את הפסיכולוגיה של השופטים, איך יכול להיות שהרשיעו בן אדם, על סמך כזה. בוא נגיד, מה היה קורה אם זה היה ערבי באותו מצב? מה היה קורה אם זה היה מישהו בלי פאות? האם היה מגיע לאותה תוצאה? וזה גם דבר מאוד חשוב, ולהיות גלוי, ולא צריך ישר לקחת את זה לגזענות, או לכל מיני אמירות קשות, אבל זו תוצאה של פירוד, שאנחנו לא מרגישים מאוחדים. שבגלל שיש לי פאות עכשיו, והשופט אין לו פאות, אז הוא לא מרגיש איתי הזדהות, וזה יותר קל לו להרשיע אותי, ואולי זה מגיע ממקום פסיכולוגי, שהוא רואה בי איזה עוול יותר עמוק, או משהו יותר עמוק בחברה הישראלית, שהוא, כן, אולי בגלל תדמית גם, שלצערנו תקשורת בונה לחלקים מהחברה שלנו, אולי לכל החלקים מהחברה שלנו בצורה שונה. אז איך אנחנו מתקנים את כל הבלגן הזה, שזה חלק מהעיוות וחלק מהבעייתיות בפסק דין ובמה שקרה לאמירם. וכאן אני מגיע למוסר, ואמרנו שהמוסר והצדק זה הבסיס לגאולה. איך? בגלל שעם ישראל וכל חלק בעם ישראל צריך למצוא את הדרך להתחבר לחלק השני. יש חלקים שונים, יש 12 שבטים, יש אנשים שונים. אני ברוך השם יש לי פאות, יש לי כיפה גדולה, יש לי זקן. זה המקום שלי, זה השבט שלי, זה הסגנון הרוחני שלי, כן? אבל יש גם עוד חלקים בעם ישראל, וזה בסדר גמור, זה מעולה. כי יש כל מיני חלקים של התורה, של העם, וכל אחד צריך להשלים אחד את השני. אז לדוגמה, קל להבין, כל מה שאני אומר עכשיו זה בעצם מבוסס על הרב קוק, או בין הרב קוק הקדוש, הרב יצחק הכהן קוק, שהיה הרב הראשון של ארץ ישראל, וניסה מאוד לחבר בין קהלים. אז מה הוא אומר? שאני אתן דוגמה מאוד פשוטה. כן? אם לדוגמה, אני לא חרדי, אני דתי, לאומי, אבל מצד שני, אני יכול להתחבר לחרדי. איך? סתם דוגמה, הוא מאמין בערך התורה, אני מאמין בערך התורה, אז על ידי זה אנחנו יכולים להתחבר, להשלים אחד את השני. אולי אני יותר מדגיש את יישוב הארץ, אולי הוא יותר מדגיש את לימוד התורה, אבל ככה אנחנו יכולים לנסות להבין אחד את השני. ואני יכול אולי להבין אותו, אולי אפילו יותר טוב מחילוני, כי בעצם יש לנו יותר משותף, וככה אני מחבר חלק מעם ישראל לחלק אחר. אז איך, אבל לדוגמה, אני יכול להתחבר לחילוני, אנחנו לא בעצם, יש לנו איזה מסורת משותפת ודברים משותפים, אבל מצד שני יש הרבה שמפריד בינינו, כן? וכאן אנחנו מגיעים לגאולה שלנו. הגאולה שלנו זה על ידי הצדק והמוסר. למה? כי גם אני וגם החילוני, כן?
אנחנו שני חלקים מעם ישראל, ששנינו מאמינים במוסר. לא רק מאמינים, אנחנו חושבים שזה דבר עליון, כן? כל מי שעוד, אפשר גם להכניס פה את המילה דמוקרטיה. כולנו מאמינים בדמוקרטיה, אני גם מאמין בדמוקרטיה, אני מאוד רוצה, כן? אני גם רוצה זכויות אדם, ואני רוצה שכל אחד יהיה לו קול שווה במדינה, וגם הוא רוצה אותו דבר. והכי זה מתבטא אצלנו עכשיו במערכת המשפט, במערכת הצדק, בבית המשפט העליון, הגבוה לצדק. אז שנינו מאמינים בדבר הזה צדק, שנינו מאמינים בדבר הזה מוסר. אז לכן מה שקורה עכשיו עם עמירם הוא מאוד מאוד חשוב. ולמה זה קורה עכשיו? וזה מאוד מצער שעמירם צריך לסבול, ואשתו וההורים והילדה שלו, ונסתור דרכי אלוקינו, שאנחנו לא יודעים לגמרי למה נקראות את הדברים האלה, אבל בעצם עמירם מוסר את הנפש, והמשפחה שלו, הם עכשיו מוסרים את הנפש, כדי שיהיה בירור ותיקון של מערכת המשפט בישראל, ושל הצדק בישראל ובעם ישראל, ובעם היהודי. כי חייבים לתקן את זה, כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו במקום להיות אור לגויים, אנחנו דוגמה לא טובה לגויים, לצערנו, זה קשה להגיד את זה, אבל פה אנחנו בעצם נותנים דוגמה לא טובה, איך שמותר לענות, ומותר לבית דין, ומותר לזרוק בן אדם לצינוק, ומותר לתת לו עינויים יום, עינויי נפש, כן? או אפילו אולי זה עינוי גופני להיות בבידוד כזה, וזה דוגמה גרוע ביותר. וכמו שאני מאמין במוסר, אנחנו צריכים, כן, גם כל עם ישראל מאמין במוסר ובצדק. אז על ידי זה שאנחנו יכולים להעמיק, כמו שניסיתי עכשיו בשעה האחרונה, להעמיק במקרה של עמירם, להעמיק בעקרונות של ההלכה היהודית והמוסר היהודית והצדק היהודי ותורת ישראל, להעמיק בדבר הזה, לנסות להבין את זה, את הסברה ואת ההיגיון, להשוות את זה למחקר המודרני ולמקרים המודרניים שאנחנו מכירים בכל העניין הזה של עינויים וההודעות שווא, והודעות שניתנו בלחץ ובעינויים, מפרטים מוכמנים וכל הדברים האלה, ולהסתכל על דברים בהיגיון בריא, על המקרה, על ההודעה שהיא מפוקפקת מאוד, לעומת זה עובדות שידועות לנו, ולחשוב האם באמת אפשר לשלוח בן אדם למאסר עולם על סמך הודעה מפוקפקת שהיא סותרת את כל העובדות שיש פה. אז חייבים להגיד שזה חייב להיות מחוץ למשחק וזה לא צדק. ועל ידי זה שאנחנו מבררים את זה, וגם מבררים את הקשר שלנו לתורה שלנו, למסורת שלנו, ורואים איך שהמסורת שלנו כל כך נכונה וחכמה, וכמו שאמרתי לפני אלפי שנים כבר אנחנו, כן, אבות אבותינו שגם להם היו כל מיני כיתות בעם ישראל, כל מיני סוגים של יהודים, וגם הם דנו בתורה ובחוק ובמשפט ובצדק, הם כבר ליבנו את הסוגיות האלה והגיעו למסקנות מאוד חשובות גם בשבילנו. ואם אנחנו נצמדים לזה ומעמיקים לזה, אז אנחנו מחוברים לשורשים שלנו ולעומק המקור והצדק שלנו בתור יהודים וישראלים. ועל ידי זה אנחנו נוכל להתחבר ביחד, ועל ידי זה שנעמיק במושגים, נעמיק במושג של דמוקרטיה, לא רק נצעק אותה בתור סיסמה, אלא נעמיק בזה, כן? נעמיק בזה גם בתורה הקדושה, ונעמיק במושגים האלה, נעמיק במושג של צדק, ונעמיק בכל הדברים שכרגע הם עומדים על הפרק, ובעזרת השם על ידי זה נתאחד ביחד ונהיה באמת אור לגויים. ונסיים שוב בתפילה עמוקה מהלב שאנחנו נזכה להגיע לכל אחד ואחד בישראל, באמת שהוא ירגיש מחובר לעמירם, כל אחד ירגיש, והוא יבין שנעשה פה עוול לבן אדם הלא עוול בכפו, בן אדם שלא ביצע את המעשה הזה, כי אם אנחנו מסתכלים שוב
הסתכלנו על ההודעה שלו מול העובדות, אנחנו רואים שההודעה שלו 99% הפוך לא יכולה להיות אמינה ולא נכונה. ולכן אנחנו מבינים שנעשה לו אב הגדול, ובמקום אנחנו צריכים לשחרר אותו לאלתר בעזרת שאנחנו מתפללים עכשיו, ממש בתקופה של החגים, של ראש השנה ויום כיפור, שזה המלך המשפט, כן, יש לנו מלך, יש לנו ריבונו של עולם שדן אותנו בצדק וברחמים, שגם האמירה מזכה למשפט צדק, ושהצדק יצא לאור, ויזכה להשתחרר בקרוב, לחזור לחיק משפחתו, לחזור לילדה שלו ולהורים שלו, לאשתו, ושיהיה לכולם שנה טובה וגמר חתימה טובה לכל עם ישראל. תודה רבה.